Want to speak real Hebrew from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at HebrewPod101.com. In this video, you will listen to each dialogue twice. One version without the conversation's text, and one version with subtitles to read along with. Test your listening comprehension skills with this video. Ready? אפשר לעזור לך? אני מחפש מתנת יום הולדת לאשתי. על מה את ממליצה? ובכן, מה לגבי המחרוזת הזו? היא נראית קצת ארוכה. מה לגבי זו ששם? יש לנו אחת עם תליון בצורת פרח ואחת עם לב. אני מחפש משהו קצת יותר אלגנטי. כמה עולה מחרוזת הפנינים ששם? היא עולה 5,000 דולר. זה יותר מדי יקר. טוב, אקח את הראשונה. בחירה מצוינת. בבקשה. אפשר לעזור לך? אני מחפש מתנת יום הולדת לאשתי. על מה את ממליצה? ובכן, מה לגבי המחרוזת הזו? היא נראית קצת ארוכה. מה לגבי זו ששם? יש לנו אחת עם תליון בצורת פרח ואחת עם לב. אני מחפש משהו קצת יותר אלגנטי. כמה עולה מחרוזת הפנינים ששם? היא עולה 5,000 דולר. זה יותר מדי יקר. טוב, אקח את הראשונה. בחירה מצוינת. בבקשה. איפה כדאי לשים את המדפסת החדשה? אני חושבת שכדאי לשים אותה היכן שנמצאת כרגע המדפסת הישנה. אבל הישנה עדיין עובדת. נמשיך להשתמש בה? בסדר, אז אנחנו לא יכולים לשים את המדפסת החדשה שם. חבל. היה יכול להיות טוב אם המדפסת החדשה הייתה על המדף ליד הדלת, אבל יש שם מקום רק למדפסת אחת. בסדר, אז אני חושבת שאנחנו צריכים לשים אותה בצד השני של החדר. נכון. מה לגבי ליד החלון? נשמע טוב. איפה כדאי לשים את המדפסת החדשה? אני חושבת שכדאי לשים אותה היכן שנמצאת כרגע המדפסת הישנה. אבל הישנה עדיין עובדת. נמשיך להשתמש בה? בסדר, אז אנחנו לא יכולים לשים את המדפסת החדשה שם. חבל. היה יכול להיות טוב אם המדפסת החדשה הייתה על המדף ליד הדלת. אבל יש שם מקום רק למדפסת אחת. בסדר. אז אני חושבת שאנחנו צריכים לשים אותה בצד השני של החדר. נכון. מה לגבי ליד החלון? נשמע טוב. היי, אני בדרך הביתה. בסדר. אתה יכול לקנות משהו בדרך? בטח. מה את רוצה שאני אביא? אנחנו צריכים חלב ולחם לארוחת הבוקר של מחר. חלב ולחם. הבנתי. כמה קרטונים של חלב? אחד מספיק. בסדר. עוד משהו? רגע אחד. תן לי לבדוק אם יש לנו חמאה. בסדר, יש לנו. בסדר גמור. נשאר לנו עוד בירה? כן. יש לנו עוד בקבוק כאן. בסדר. אז אנחנו לא צריכים לקנות עוד כרגע. נכון. אני חושבת שאנחנו מסודרים. תודה. היי, אני בדרך הביתה. בסדר. אתה יכול לקנות משהו בדרך? בטח. מה את רוצה שאני אביא? אנחנו צריכים חלב ולחם לארוחת הבוקר של מחר. חלב ולחם. הבנתי. כמה קרטונים של חלב? אחד מספיק. בסדר. עוד משהו? רגע אחד. תן לי לבדוק אם יש לנו חמאה. בסדר, יש לנו. בסדר גמור. נשאר לנו עוד בירה? כן.
יש לנו עוד בקבוק כאן. בסדר. אז אנחנו לא צריכים לקנות עוד כרגע. נכון. אני חושבת שאנחנו מסודרים. תודה. מזג האוויר יהיה בהיר לאורך כל הבוקר, אולם אחר הצהריים יתחיל להיות מעונן, ובערב צפוי גשם. הגשם יימשך לאורך כל הלילה עד מוקדם מחר בבוקר, אז תשוב השמש. מזג האוויר יהיה בהיר לאורך כל הבוקר, אולם אחר הצהריים יתחיל להיות מעונן, ובערב צפוי גשם. הגשם יימשך לאורך כל הלילה עד מוקדם מחר בבוקר, אז תשוב השמש. יש לנו עיצובים חדשים לכרטיס הביקור של החברה. איזה את חושבת שהכי טוב? בוא נראה. אני חושבת ששם החברה צריך להיות יותר גדול. בסדר, אז זה צריך להיות אחד מאלה. נכון. אני אוהבת את אלה כי שם החברה מופיע בגדול ולמעלה. לאחד מהם יש מקום לתמונה. מה את חושבת? אני חושבת שזה עושה את הכיתוב קטן מדי. כן, הכיתוב יכול להיות קצת קשה לקריאה עם התמונה. בסדר, אז בוא נלך על השני. יש לנו עיצובים חדשים לכרטיס הביקור של החברה. איזה את חושבת שהכי טוב? בוא נראה. אני חושבת ששם החברה צריך להיות יותר גדול. בסדר, אז זה צריך להיות אחד מאלה. נכון. אני אוהבת את אלה כי שם החברה מופיע בגדול ולמעלה. לאחד מהם יש מקום לתמונה. מה את חושבת? אני חושבת שזה עושה את הכיתוב קטן מדי. כן, הכיתוב יכול להיות קצת קשה לקריאה עם התמונה. בסדר, אז בוא נלך על השני. סלח לי, אתה יודע אם יש תחנת אוטובוס באזור? כן. קודם כל, לכי ישר, ולאחר מכן, פני ימינה ברמזור השני. אחר כך, פני שמאלה בפינה של חנות הספרים. שם תראי בנק. תחנת האוטובוס נמצאת מול הבנק. הבנתי. תודה רבה לך. סלח לי, אתה יודע אם יש תחנת אוטובוס באזור? כן. קודם כל, לכי ישר, ולאחר מכן, פני ימינה ברמזור השני. אחר כך, פני שמאלה בפינה של חנות הספרים. שם תראי בנק. תחנת האוטובוס נמצאת מול הבנק. הבנתי. תודה רבה לך. יש לנו ישיבה עם מייקל מהמשרד בניו יורק היום, אחר הצהריים. את יודעת אם נשארה שתייה? יש לנו קצת קפה. מייקל לא שותה קפה. יש לנו מים מינרלים? כן, אני חושבת שנשארו קצת. מצוין. טוב מאוד. אתה רוצה משהו? אני אשתה את אותו הדבר. יש לנו ישיבה עם מייקל מהמשרד בניו יורק היום, אחר הצהריים. את יודעת אם נשארה שתייה? יש לנו קצת קפה. מייקל לא שותה קפה. יש לנו מים מינרלים? כן, אני חושבת שנשארו קצת. מצוין. טוב מאוד. אתה רוצה משהו? אני אשתה את אותו הדבר. סלח לי, אני מחפשת מחשב קל. מצוין. מה לגבי זה? הוא מאוד דק וקל. הוא נראה נחמד. אפשר לצפות בתקליטורי DVD במחשב הזה? לצערי אי אפשר. את יכולה לצפות בתקליטורי DVD במחשב ההוא. הוא קצת גדול וכבד יותר. כן, זה כבד מדי. אקח את הראשון. תודה רבה לך. את יכולה לבחור בין צבע לבן
שחור וכסף. אני רוצה את השחור. סלח לי, אני מחפשת מחשב קל. מצוין. מה לגבי זה? הוא מאוד דק וקל. הוא נראה נחמד. אפשר לצפות בתקליטורי DVD במחשב הזה? לצערי אי אפשר. את יכולה לצפות בתקליטורי DVD במחשב ההוא. הוא קצת גדול וכבד יותר. כן, זה כבד מדי. אקח את הראשון. תודה רבה לך. את יכולה לבחור בין צבע לבן, שחור וכסף. אני רוצה את השחור. אתה נוסע בשבוע הבא, לא? כן. אני נוסע ללונדון ביום שלישי, אהיה שם שני לילות. ואחר כך אתה נוסע לפריז? כן, אני נוסע לפריז ביום חמישי ונשאר שם לילה, לאחר מכן אחזור הביתה. אז תוכל להצטרף לפגישה ביום שבת, נכון? כן, אוכל. אתה נוסע בשבוע הבא, לא? כן. אני נוסע ללונדון ביום שלישי, אהיה שם שני לילות. ואחר כך אתה נוסע לפריז? כן. אני נוסע לפריז ביום חמישי ונשאר שם לילה, לאחר מכן אחזור הביתה. אז תוכל להצטרף לפגישה ביום שבת, נכון? כן. אוכל. פיצה התחנה שלום. תודה שהתקשרת. היי, אני יכול לקבל פיצה עם עגבניות ושום? פיצה עם עגבניות ושום. בסדר. באיזה גודל? גדול בבקשה. ובבקשה חיתכו אותה לשמונה חתיכות. בטח. אתה רוצה עוד משהו? כן. אקח 4 מקלות לחם ושתי פחיות קולה. בסדר גמור. המשלוח יגיע בעוד 40 דקות בערך. פיצה התחנה שלום. תודה שהתקשרת. היי, אני יכול לקבל פיצה עם עגבניות ושום? פיצה עם עגבניות ושום. בסדר. באיזה גודל? גדול בבקשה. ובבקשה חיתכו אותה לשמונה חתיכות. בטח. אתה רוצה עוד משהו? כן. אקח 4 מקלות לחם ושתי פחיות קולה. בסדר גמור. המשלוח יגיע בעוד 40 דקות בערך. סליחה, עד מתי אתם פתוחים? אנחנו פתוחים עד 11 בלילה, אבל לוקחים הזמנה אחרונה בשעה 10. יופי. חשבתי שכבר תהיו סגורים, כי מאוחר. היינו סוגרים ב-10, אבל הארכנו את הזמן. אני מבין. אבל אנחנו סוגרים את המסעדה בשעה 9 בימי ראשון. בסדר, אני מבין. סליחה, עד מתי אתם פתוחים? אנחנו פתוחים עד 11 בלילה. אבל לוקחים הזמנה אחרונה בשעה 10. יופי. חשבתי שכבר תהיו סגורים, כי מאוחר. היינו סוגרים ב-10, אבל הארכנו את הזמן. אני מבין. אבל אנחנו סוגרים את המסעדה בשעה 9 בימי ראשון. בסדר, אני מבין. מה אתה חושב על שואב האבק הזה? אני חושב שהוא נראה נחמד. את מתכוונת להזמין אותו? כן. ייקח לזה 3 או 4 ימים להישלח. אנחנו צריכים לציין תאריך. מה דעתך על השבת הבאה? אנחנו הולכים לשחק טניס בשבת בבוקר. נכון. אז יום ראשון יותר טוב. אוקיי, אני אעשה את זה. היי, אל תשכח לחזור הביתה מוקדם ביום שישי. כי אנחנו עוזבים את הבית מוקדם ביום שבת. אני יודע. מה אתה חושב על שואב האבק הזה?
אני חושב שהוא נראה נחמד. את מתכוונת להזמין אותו? כן. ייקח לזה 3 או 4 ימים להישלח. אנחנו צריכים לציין תאריך. מה דעתך על השבת הבאה? אנחנו הולכים לשחק טניס בשבת בבוקר. נכון. אז יום ראשון יותר טוב. אוקיי, אני אעשה את זה. היי, אל תשכח לחזור הביתה מוקדם ביום שישי, כי אנחנו עוזבים את הבית מוקדם ביום שבת. אני יודע. בסדר, אני אתן לך 3 סוגים של תרופות. קחי אותם בבקשה, אחרי ארוחת ערב כל יום. בסדר. את צריכה לקחת משני הכדורים העגולים כמוסה אחת, ומנה אחת של התרופה ההפקתית בפעם אחת. בסדר. אתן לך טיפול תרופתי 3 ימים. חזרי לכאן שוב אם המצב לא ישתפר כעבור 3 ימים. בסדר. תודה רבה. החלמה מהירה. בסדר. אני אתן לך 3 סוגים של תרופות. קחי אותם בבקשה, אחרי ארוחת ערב כל יום. בסדר. את צריכה לקחת משני הכדורים העגולים כמוסה אחת, ומנה אחת של התרופה ההפקתית בפעם אחת. בסדר. אתן לך טיפול תרופתי 3 ימים. חזרי לכאן שוב אם המצב לא ישתפר כעבור 3 ימים. בסדר. תודה רבה. החלמה מהירה. למה שלא תבואי אליי מתישהו בקרוב? תודה. אבל אני מרגישה קצת לחוצה. הייתי רוצה לשמוע קצת על המשפחה שלך לפני שאני פוגשת אותם. בטח. אבא שלי הוא עובד משרד, והתחביב שלו הוא דייג. אמא שלי היא עקרת בית, והיא טובה בבישול. יש לך אחים או אחיות? כן. יש לי אחות גדולה ואח צעיר. אחותי נשואה וגרה בחול, אחי הוא תלמיד תיכון. יש לך משפחה נחמדה. אני אשמח לפגוש ולדבר איתם. למה שלא תבואי אליי מתישהו בקרוב? תודה. אבל אני מרגישה קצת לחוצה. הייתי רוצה לשמוע קצת על המשפחה שלך לפני שאני פוגשת אותם. בטח. אבא שלי הוא עובד משרד, והתחביב שלו הוא דייג. אמא שלי היא עקרת בית, והיא טובה בבישול. יש לך אחים או אחיות? כן. יש לי אחות גדולה ואח צעיר. אחותי נשואה וגרה בחול, אחי הוא תלמיד תיכון. יש לך משפחה נחמדה. אני אשמח לפגוש ולדבר איתם. שלום. אתה מחפש משקפיים? כן. אני לא רואה כל כך טוב בזמן האחרון. בסדר. אתה מעדיף את אותו הדגם שיש לך עכשיו? ובכן, אני כבר לובש משקפיים בצורת ריבוע הרבה זמן, אז אני רוצה לנסות מודל אחר. בטח. מה דעתך על העגולות האלה? אני לא חושב שזה יתאים לפנים שלי. אני פשוט אקח את אותה הצורה כמו שיש למשקפיים שלי כרגע. יש לכם משהו עם מסגרת שחורה? ודאי. מה דעתך על זה? כן, זה מוצא חן בעיניי. אני אקח את זה. שלום. אתה מחפש משקפיים? כן. אני לא רואה כל כך טוב בזמן האחרון. בסדר. אתה מעדיף את אותו הדגם שיש לך עכשיו? ובכן, אני כבר לובש משקפיים בצורת ריבוע הרבה זמן, אז אני רוצה לנסות מודל אחר. בטח. מה דעתך על העגולות האלה? אני לא חושב שזה יתאים לפנים שלי. אני פשוט אקח את אותה הצורה כמו שיש למשקפיים שלי כרגע. יש לכם משהו עם מסגרת שחורה? ודאי. מה דעתך על זה? כן, זה מוצא חן בעיניי. אני אקח את זה. אני מצטער. תוכל בבקשה לבטל את התור שלי היום? בוודאי. תרצה להזיז אותו ליום אחר? כן. מה לגבי יום שבת הקרוב? רצוי בבוקר. לצערי, יום שבת הקרוב מלא לגמרי. אבל נוכל לקבל אותך ביום שבת הבא. זה עוד הרבה זמן מהיום. מה לגבי שעות אחר הצהריים המאוחרות ביום חמישי? כן.
יש לנו תורים פנויים בשעות 5 ו-6. אני מבין. אם כך, שעה 6 בבקשה. בוודאי, אין בעיה. אני מצטער. תוכל בבקשה לבטל את התור שלי היום? בוודאי. תרצה להזיז אותו ליום אחר? כן. מה לגבי יום שבת הקרוב? רצוי בבוקר. לצערי, יום שבת הקרוב מלא לגמרי. אבל נוכל לקבל אותך ביום שבת הבא. זה עוד הרבה זמן מהיום. מה לגבי שעות אחר הצהריים המאוחרות ביום חמישי? כן. יש לנו תורים פנויים בשעות 5 ו-6. אני מבין. אם כך, שעה 6 בבקשה. בוודאי, אין בעיה. אני לא יכולה לחכות למסיבה ביום ראשון. גם אני. בואי בבקשה ב-12. בסדר. מספר הדירה שלך הוא 1018, לא? כן, נכון. בכתובת שלי יש שני בניינים, מזרחי ומערבי. החדר שלי הוא מספר 1018 בבניין המזרחי. הבנתי. בבקשה, התקשרי אליי אם יש לך שאלות. אעשה זאת. תודה. אני לא יכולה לחכות למסיבה ביום ראשון. גם אני. בואי בבקשה ב-12. בסדר. מספר הדירה שלך הוא 1018, לא? כן, נכון. בכתובת שלי יש שני בניינים, מזרחי ומערבי. החדר שלי הוא מספר 1018 בבניין המזרחי. הבנתי. בבקשה, התקשרי אליי אם יש לך שאלות. אעשה זאת. תודה. את יודעת מה השעה? מצטערת, שכחתי את השעון שלי היום. הבנתי, אני מודאג שלא נספיק לרכבת. יש שעון בכניסה לתחנת הרכבת. מצוין. או, לא, הרכבת מגיעה בעוד 5 דקות. זו הרכבת של 10, נכון? כן, כדאי שנזדרז. את יודעת מה השעה? מצטערת, שכחתי את השעון שלי היום. הבנתי. אני מודאג שלא נספיק לרכבת. יש שעון בכניסה לתחנת הרכבת. מצוין. או, לא, הרכבת מגיעה בעוד 5 דקות. זו הרכבת של 10, נכון? כן. כדאי שנזדרז. יש לכם מושבים פנויים בטיסה של מחר בלילה? רק רגע, בבקשה. במחלקת תיירים? כן. תודה על ההמתנה. כן, עוד יש לנו כמה מושבים. יופי. אני מעוניין לשבת ליד המעבר בבקשה. לצערי, כל המושבים ליד המעבר מלאים. אני מבין, אבל איני מעוניין לשבת באמצע. האם תעדיף לשבת ליד החלון, אם כך? כן, בבקשה. יש לכם מושבים פנויים בטיסה של מחר בלילה? רק רגע, בבקשה. במחלקת תיירים? כן. תודה על ההמתנה. כן, עוד יש לנו כמה מושבים. יופי. אני מעוניין לשבת ליד המעבר בבקשה. לצערי, כל המושבים ליד המעבר מלאים. אני מבין, אבל איני מעוניין לשבת באמצע. האם תעדיף לשבת ליד החלון, אם כך? כן, בבקשה.